המקום הזה הוא בית של קהילה, בית של קהילה טבעונית, של אקטיביסטים, חברתיים, כלכליים, אנשים שגרים בשכונה וכן הלאה. נכון להיום יש 420 שותפים שהם בעלי מניות בבר קיימא, כל אחד יכול להיות שותף. בעצם עלות מניה היא 1,000 שקלים, ועל הגג אנחנו מגדלים מזון, ננה, מרווה שאתם תתאמו במאכלים, זה מהגג. אם העסק הזה היה עסק קפיטליסטי והיה סופג את ההפסדים ואת הטעויות שבעצם עשינו בשנה האחרונה, הוא כבר מזמן היה נסגר. מכיוון שזה עסק שיש פה קהילה שרוצה בו, שצריכה אותו, שהוא חשוב לה מעבר לבירה זולה ולאוכל טעים ובריא, אלא זה מוקד, זו הסיבה שהמקום הזה מחזיק מעמד. יש לנו עוד שתי אחיות קטנות, את קפה חברותה בקריית שמונה שמתנהל כקופרטיב, את הסלון המחתרתי בשכונת בת גלים בחיפה, יש בדרך בית קפה בשפירה שכרגע מתעורר ובדרך לשם, ואת הקופרטיב המפלצת בקריית יובל בירושלים. פתחנו חנות שזה עוד נישה עם חלק מהמוצרים, מוצרים שאנחנו מייצרים כאן, שלושה סוגי גבינות, בעצם תחליפי גבינה, ממרחים שאנחנו עושים משקדים, מקשיו ומטופו עם חלב סויה. מלפפונים חמוצים, ירקות שאנחנו מחמיצים ומוכרים, בעתיד יהיו פה עוד מוצרים שלנו, אנחנו מטפלים אירועי קטרינג פה ושם, ואנחנו מרימים, זאת אומרת, מקימים את הענף הזה כדי, כעוד עוד, מחלקה עסקית לתוך הארץ. זה הטורטינים למשל. זה טורטיות מגולגלות עם פטה שקדים, פלפל קלוי, חסה, בטטה ובצל ירוק. לא לנסות להביא רקז עגבניות של איזה חברה שמתיימרת להיות איזה משהו שזה טרי וזה זול, אבל מביאים את זה מאיטליה, שסינים קטנים שוחטים את העגבניות ביפן. אנחנו עושים את הקטשופ פה בעצמנו, עושים את הממרח שומיונז פה בעצמנו. המוטו שלי זה, או שלנו, זה לתת לירקות לדבר, ללחמים, לדברים עצמם, בלי כאילו להוסיף יותר מדי, כמעט בלי לטבל, כמעט בלי לבשל. בסדר?